שמישהו יתקשר עכשיו ויגיד לי מתי הוא חוזר הביתה. 17 שנה אני מחכה. עכשיו הוא נמצא כאן, ואתה לא מתכוון לתת לי לראות אותו. מה אתם עושים לו? אשתך הייתה פה, היא באה לבקר. למה לא קראתם לי? זה לא רק יומיים, זה 17 שנה ויומיים. ספר לי שוב. אין שוב. אני לא חוזר על זה. ומה אתה מאשים אותי, אה? חטופים.